אתה לווה. נותן למלווה. בגלל ההלוואה, אסורה. המלווה הוא אינסטלטור. אני אומר, אני עד היום הייתי צריך אינסטלטור, הייתי מזמין שימשון. עכשיו זה הלווה לי כסף, מעכשיו אני אזמין אותו. הוא בא, עשה את העבודה, משלם לו את המחיר הרגיל. אגורה אחת ליותר. סך הכל הוא עבד, עשה, אני משלם לו מה שהוא עבד, לא שאני נותן לו ביוקר או משהו כזה. גם זה נקרא ריבית, מכיוון שבסופו של דבר, האינסטלטור הזה מעוניין שיהיה לו עבודה. כל אדם שהוא עובד, כמה שיותר את הקליינטים זה יותר טוב לו. אז לכן, גם דבר כזה שבפועל הוא לא קיבל מזומן יותר, הוא עבד, קיבל את הסכום על העבודה שלו. גם זה עשו. יש אופן אחד שמותר להוסיף עבור ההלוואה. אופן אחד זה יחיד, שיש הלוואה גמורה, האופן היחיד שמותר זה ריבית דברים אחרי פירעון ההלוואה. זאת אומרת, אני לוויתי מפלוני $1,000. עשינו זמן פירעון, א' כסלב. א' כסלב, באתי כל $1,000, הבאתי לו, גמרנו את החוב. זהו. אחרי שנגמר החוב, למוחרת, מוחרת, ב' כסלב, יום שני, עכשיו יש, אני פוגש אותו. אז לתת לו עכשיו איזה משהו, איזה מתנה, איזה כל דבר שהוא, שהוא ממון, זה עשו. אבל ריבית דברים, בדיבור, כל האיסור של ריבית דברים הוא איסור דרבנן. רבנן אסרו רק תוך זמן ההלוואה. אדם שרוצה לשבח, להודות, לפאר את המלווה אחרי הפירעון, פרעתי לו אתמול, א' כסלב. אם אני פוגש אותו, או אין לך מושג מעצבני. ההלוואה שלך, הקימו אותי על הרגליים, לא הייתם מלווה אליי מזמן, כבר הייתי מתגרש, מה, איך יכולתי וזה. השידוך הזה של הבן שלי, בזכות ההלוואה שלך. $10,000, זה היה מכה פטיש לגמור את השידוך. כל מיני מילים כאלו, זה מילים שהמלווה מרגיש את עצמו ככה, מגיע הבית, אמר לי, אשתו, תשמעי, עשינו שידוך. מה השידוך? הלוויתי לו כסף, בזכות זה יצא השידוך בפועל. זו הרגשה טובה. בפועל מה הוא קיבל? בכיס. לא קיבל יותר. אבל, קיבל הרגשה טובה. הרגשה טובה הזאת נקראת ריבית דברים. לא ריבית ממון. ריבית דברים, כשהיא נעשית אחרי הפירעון, לא בשעת הפירעון, לא תוך כדי זמן ההלוואה, לא בשעת ההלוואה, אלא אחרי הפירעון, זה מותר. כל מקום שכבר גמור את החוב, זהו, נגמר. לא נמצאים עכשיו בזמן הפירעון. גמרנו כבר את הפירעון, עכשיו אני רוצה לשבח אותו, להודות לו, לפאר אותו, כל הדברים האלה מותרים. זה אין שום בעיה. אבל לתת לו משהו, נתינה בממון. הגיע פורים, אני אומר לי, אשתי, תשמעי, לא נתת לנו הלוואה גדולה, תכיני עשה משלח מנות ככה רציני, משהו ככה מכובד, זה לא סתם, מגיע לו הכרת הטוב. לא. זה מאוד קשה. אחד הקשיים בהלכות ריבית, זה לא כמו גזל. גזל, כל אדם מוסרי אומר, מה, אני אגיד ככה שני, עבד, טרח, יגע, אני אקח לו. זה אדם מבין, זה אסור, זה לא יפה. ריבית, הפוך. האדם ברוב המידות טובות שלו, אומר, איזה טובה הוא עשה לי. לא מגיע לו איזה שכוח, איזה ככה, חבד אותו, שמח אותו, הכרת אותו. מרוב שהוא טוב, הוא רוצה להחזיר את ריבית. לא חס ושלום ממידות רעות. אבל זה התורה עשרה. התורה עשרה לנו להחזיר שום דבר, אתה רוצה להכיר לו טובה, אחרי הפירעון, תגמור את החוב, ואחרי זה, תבוא, תגיד לו, תודה רבה לך, אין לך מושג מה עשית לי, עזרת לי מאוד, שיברך אותך, ותמשיך ככה, תעריף עליו הרבה ברכות, טוב מאוד. זה בדיבור, רק דיבורים, הכל דיבורים, לא בכסף. מה עשה ממך? שום אגורה לו. הוא מגיע הביתה, אמר לי, שאתה דיבר דיבורים, אבל שקל לא הביא, נכון? זה אסור. לצאת במועם זה אסור. אם בן, אם, בגלל שאתה מכיר אותו עכשיו, אתה עושה משלח מנות, אז זה מותר, כמו שהוא יביא לך משלח מנות. לא עושה לו משהו מכובד, אבל יש מקרים שאתה נותן משלח מנות, לא בגלל שעושה לך טובה. עד היום לא הכרת אותו, מה לי ולפלוני, לא מכיר אותו. עכשיו הוא הלווה לי, אני כל חודש מגיע לשלם את הכסף וזה, נהיה בינינו היכרות. ההיכרות יצרה שאני מביא לו משלח מנות, יכול להיות שגם הוא יביא לך. זה לא בגלל שהוא הלווה לי הכרת הטוב. אם זה הכרת הטוב, זה אסור. אז זה, ראינו היתר אחד שיש בהלוואה. אדם שלווה כסף לחברו, רוצה להכיר טובה למלווה, האפשרות היחידה, היתר היחיד, שאנחנו נותנים לו אפשרות, אמרנו, היום אנחנו נראית מה מותר, לא מה עשו, מה מותר, האפשרות להתיר לו, להשיב טובה למלווה, זה בדיבורים. ולא תוך כדי ההלוואה, לא בזמן שהכסף אצלך בכיס, לא בשעת הפירעון, אחרי הפירעון. אחרי הפירעון, תבוא, תגיד לו, תודה רבה, תשבח אותו, תספר אותו, דיבורים, כיוון שזה אחרי הפירעון, כל היסוד של דיבורים הוא יסוד רבנן, היסוד שאחרי הפירעון הוא יסוד רבנן, פה רבנן לא בזו. אבל אנחנו חוששים שהדיבורים האלה,
גם זה מותר. גם זה מותר. זאת אומרת, אני מגיע למישהו, עושה פה שיעור, יש חברות, הוא עושה שיעורים, אומר לי, בא למישהו, אומר לו, תשמע, השיעור בליל שבת היה להלל ולשבח. הוא כבר יודע שעוד כמה דקות הוא צריך איזה הלוואה, אז אם זה לפני ההלוואה, לא באותו מעמד, לפני ההלוואה, בא, אומר לו, ישר כוח לשיעור, באמת, אני אין גמר, שתדעו, אין מה לבקש ממני. בכל אופן, אדם בא, אומר לו, השיעור הזה היה מאוד מוצלח. הולך. אחרי 5 דקות הוא מגיע, אני צריך הלוואה, אם אפשר, אני... בבקשה, תוציאתם. אם הוא נותן לך ממון, אז בא אליך עם איזה מתנה, ככה, עצית יפה, אנחנו זוכרים שפעם היינו חברים, וזה, בוא הבאת לך עצית. אחרי שבוע הוא מגיע, אני צריך איזה הלוואה, לא סכום גדול, משהו 10,000 דולר, אם אפשר לקבל הלוואה, תגיד לו, תראה, אדוני. אם לא הייתם מביא את העצית, בבקשה, 10,000 דולר, אני אתן לך. אחרי שהבאת לי עצית, אסור לי לעבוד לך. עכשיו אני אתן לך את ההלוואה הזאת למפרע, העצית נהיה ריבית. לא, הוא יגיד לך, אתה יודע מה, תחזיר את הלוואה. בבקשה, קח את העצית. בסדר. אבל אם הבאת על הכסף הזה כבר הלך, הבאת לי כסף. אז לכן צריך לזה, מי שרוצה הלוואה, שלא ייתן להם על זה משהו. ייתן לו אחרי זה, לא יכול לקבל את ההלוואה. אבל דיבורים מותר. האיסור של הדיבורים זה רק תוך משך ההלוואה. זאת אומרת, מי שעת ההלוואה, עד שעת הפירעון. לפני ההלוואה, אחרי הפירעון, זה מותר. אפשר לך לבקש ממנו, למשל, להתפלל עליי, גם זה הוא מעצמו רוצה להתפלל שזה משהו אחר, אבל לבקש ממנו להתפלל זה אסור. הפוסקים דנים, אני יש לי נגיד מה, כן? מגיע אחד חילוני רוצה לקבל הלוואה. אני אומר, תשמע, אתה רוצה הלוואה? בבקשה. הלוואה בתנאי, אתה מניח כל יום תפילין. כל יום מניח תפילין. קבל על עצמך, קח 10,000 דולר. אה, מה אתה אומר? הוא מסכים, הוא צריך את הכסף, מה יעשה? אמר, מקבל על עצמי, כל יום מניח תפילין. עד הפירעון. בזמן הבחירות שאלו את זה, שאתה אומר לו, תשמע, שים שעת, אנחנו נותנים לך את ההלוואה. לא, לא נותנים לך הלוואה. זה... תן לו, מה הבעיה? איך? מותר אבל? מה עם ריבי? הוא שם את השעת. יש לנו עוד מנדט. או, יפה מאוד. ריבי, זה נותן לך משהו שהוא לא חייב. אבל כאן מה הוא עושה? אני אצפילי. מה הוא לא חייב? אני אצפילי? חייב אני אצפילי. מה הוא נתן לי? מה הדבר דומה? אחד חייב לי כסף. חול לשם כבר. בואי, מה שמה, אני צריך עוד איזה הלוואה קטנה. אני זוכר שאני חייב לך, אבל אני צריך עוד אני אתן לך הלוואה בתנאי שתחזיר את ההלוואה הקודם. הוא לא הביא לי ריבית, הוא חזיר משהו חייב. ריבית זה משהו שהוא לא חייב. אבל אם הוא חייב אני אתחילי, חייב לשמור שבת, חייב לשים שעת, זה משהו אחר. אז זה לא שייך לכאן. לכן זה מותר. אז אפשר לפתוח לפני הבחירות איזה גמ"ח ברשות מוסדות, לא יודע קוראים לזה, אל המעיין, אל המעיין נפתח גמ"ח, שמי שרוצה לקבל הלוואה בתנאי שישים את הפתק הזה. זה מותר. כי משהו חייב זה לא שייך לריבית, מה ריבית. זהו חייב בן כה. שאלה שלא קשורה לריבית, אבל מותר לעבוד כסף למי שבחרי שבת? העניין הוא שאם דיברת קצת, קצת את המעיין, אין לו מעיין בעצמת לך. זה מה שמשם גם יביא לבעל. אין לו כסף. כתוב בשולחן ערוך. אני מבקש לדעת עושה משהו, עגל העולם. כן. אסור לעבוד לגוי בלי ריבית. לגוי מצווה להלוות בריבית. בא אליך ערבי לגמ"ח, אומר אני צריך גם כן הלוואה, הערבי הזה, תגיד לו אני מוכן, בבקשה, יש אצלנו הסכם, ריבית כך וכך אחוז, וזה, אתה מקיים מצווה. מצווה מה, תורה, להלוות לו בריבית. אתה מלווה לו בריבית זה אסור. אסור להלוות לגוי בריבית. לא תכון. ליהודי, אם הוא יהודי כזה שנקרא מומר, זאת אומרת, מה שנקרא אחד שהוא, אם הוא מומר, אם נגיד שהוא אחד כזה שהוא יודע את ריבונו ומורד בו. אז זה כמו גוי, מותר לעבוד לו בריבית, ואסור לעבוד לו בריבית. אבל זה לא מצוי דבר כזה היום. היום, אנשים הרגילים, החילונים, זה אנשים שלא יודעים, אתה רק מתחיל לדבר איתו קצת במונית, קצת כעד דברי תורה, או מיד זה מתלהב, וזה, תורה שזה לא אנשים של האחים. אדם כזה, אז הוא נקרא תינוק שנשבע, יהודי גמור. השאלה, אם אתה יודע שהכסף משמש אותו לדברי עבירה, זה אשור. אבל אם אין לך ידיעה, לא רק יש הלוואה, אין לך שום ידיעה, אבל אתה עבר לדברים טובים. אין מזה. הזכרנו אם כן את אופן היתר בהלוואה הגמורה. כשיש הלוואה גמורה, אופן היתר היחיד זה ריבית דברים אחרי הפירעון לפני ההלוואה. עכשיו נראה את הסוג השני. הסוג השני זה מחירה בהקפה. אדם יש לו חנות. הוא מוכר מוצרי חשמל. אתה בא אליו, אומר תראה, אני רוצה מקרר. מקרר, עולה אצלי 1,000 דולר.
עכשיו הוא אומר לו, תראה, שלי המקרר עולה $1,000, אתה משלם מזומן. אם אתה משלם בכאן התשלומים, יש לנו כמה אפשרויות, יש בשלושה תשלומים, יש ב-12 תשלומים, אתה יכול לפרוץ לזה שאתה רוצה. והמחיר לפי זה הוא נקבע. אם אתה נותן לו את המקרר, על המקום, הוא בא לוקח את המקרר, ומה? לא שילם. איפה הכסף? אם אתה לא מקרר, ככה בחינה? לא, הוא תן לי בתשלומים. בתשלומים זאת אומרת, אתה מחכה לו בינתיים. בינתיים הוא קיבל את המקרר, הוא לא שילם על זה. הקנייה לא נגמרה, זה בעצם כן הלוואה. הבאת לו חפץ, בלי לקבל תמורה, את התמורה אתה תקבל עוד חודש, עוד חודשיים, עוד שלושה, לאט לאט פרסת לו את התשלומים. ובגלל זה שאתה מחכה לו עם הכסף הזה, עם המתנה הזאת, אתה דורש ממנו תן לי קצת יותר. אז תראה, אני משלם ריבית לבנק, מה פתאום שאני לא יכול לדבר כזה? אתה רוצה מזומן, מזומן, אתה לא מביא לי מזומן, תן לי קצת יותר, אז אתה תפצה אותי, אני משלם ריבית לבנק, לא יודע שאתה לא תשלם לי. אז זה נקרא גם כן כמו כן הלוואה. זה לא יצאו מהתורה, והתורה כמובן שזה לא דרך הלוואה. זה דרך מקח וממכר, דרך מכר, זה עסקה, זה לא דרך של הלוואה. אז אחרי התורה לא עשה את זה, והחכמים עשו את זה. החכמים עשו גם מכירה בהקפה כשאתה מפרס לו, תראה, אם אתה נותן לי מזומן, המחיר הוא כזה. אתה נותן לי בהקפה, המחיר הוא יותר. היום כל חנות שאתה נכנס, כמה זה עולה? אני אמרו לך, ומזומן זה ככה, והקפה זה ככה. המוכר רוצה להגיד מחיר הנמוך, אחרת אנשים לא יקנו. אז הוא אומר לך, תראה, אצלנו זה זיל הזור, מזומן זה כך וכך. שלוש תשלומים זה כך וכך. ואז הוא מעלה את המחיר. דבר כזה, זה דבר שאסור. מה אופן היתר? באיזה אופן אדם שיש לו חנות, רוצה למכור חפצים, בלי שיעבור איסור. שלא יהיה איסור של ריבית, וזה שהוא דורש יותר עבור התשלומים. אם אתה רוצה יותר מאוחר לשלם לי, תן לי יותר. הוא לא יכול להגיד אותו מחיר כשניהם. מה זה הפוך? אז אם הוא אמר את שניהם ביחד, זה אסור. זה נקרא משנה מאיפה הוא התחיל. הוא יכול לבוא ולהגיד ככה. אדוני, כמה זה עולה? אצלי זה עולה, כך וכך. אל תגיד לי בתשלומים, אני מבין שבמזומן זה אחרת. תגיד לו, אצלנו זה עולה, כך וכך, זה המחיר. אצלנו זה גם בתשלומים אפשר לעשות. עכשיו הוא אומר לך, תראה כמה זה מזומן? הוא רוצה לדעת כמה זה מזומן. אנשים אומרים, אולי מזומן זה בזול, אני אצא את זה בזול. אתה אומר, מזומן זה פחות, זה אל. תשלומים אם אתה יכול להתחיל על 100, מזומן זה אל. אחרי שהגילית לו כמה זה מזומן, עכשיו כבר אתה לא יכול לחזור לתשלומים. עכשיו הוא יכול רק מזומן. אסור שהלוקח ידע את שני המחירים, שני התעריפים. אז אתה לא יכול לקרוא דבר כזה בתשלומים. אתה יכול לשלם למזומן. אם אתה קונה ואין לך ברירה, אתה לא רואה אותה מוכר, מה תגיד לו, מסכן, לא יודע את ההלכות, תעשה איתו יותר עסקה. יותר עסקה, אם אתה יש לך איזה עסק, יש לך באמת עסק, יש לך איזה חנות, איזה דבר שמכניס רווחים, אז אני אומר, תראה, אני רוצה איתך, אתה מביא לי את המכונית, מה שנקרא, בלי לקבל כסף, זה כן הלוואה, קיבלתי מכונית בלי לקבל, בלי לשלם כמו אתה את כל המחיר המלא, ואני אומר לך שאת הערך של המכונית, עבורי צבא, $30,000, $40,000, את הערך הזה, אני משקיע בעסק שלי. יש לי סופרמרקט, יש לי חנות, צריך חשמל, יש לי עסק שנושא רווחים, את הסכום הזה, כנגד זה, אני משקיע בעסק שלי, ומה שאני אשלם לך אחרי זה יותר, זה לא שאני אשלם לך יותר ריבית, אלא זה הרווחים שיצאו מהעסק של שנינו במשותף. ויש חנויות שמוכרים בהקפיים ועושים יותר עסקה. אבל זה צריך להיות רק אדם שיש לו עסק, זה צריך להיות אמיתי. זה כבר דיברנו לפני כחודש, היתר עסקה זה לא איזה זכרה, זה לא איזה משהו שחוסים על איזה פתק וזהו, זה עניין אמיתי. יש פה עסק, זה לא הלוואה, כשיש יותר עסקה ואתה לוקח מהבנק הלוואה מה שנקרא, הלוואה הזאת זה לא כולה הלוואה. הלוואה הזאת בעצם פירושה, לקחתי מהבנק 1,000 שקל, ה-1,000 שקל הזה, 500 מתוכו זה הלוואה, ה-500 השני נשאר שייך לבנק, ואני משקיע אותו בעסקים שלי. לי יש חנות, אני משקיע בחנות שלי את ה-1,000 האלה, עכשיו ה-1,000 האלה נהיו 2,000, הביאו הרבה רווחים, אני אומר, ה-2,000 האלה, חצי מגיע לי, חצי מגיע לבנק בתור רווחים, אנחנו שותפים. זה עיקר עסקה, אנחנו שותפים כאלה. אז הבנק בהיתר עסקה כתוב שאתה לא נאמן להגיד שלא היה רווח, רק אם תשבע. אם אתה מגיע פה, תופס ספר תורה נשבע שלא היה רווחים, אתה פסול. לא נכון, זה אמת. לפני תשנ"ו עבר יהודי, שפשט רגל, הבנקים תבעו אותו, אז הוא בא ואמר שמוכן להישבע. נכון, נשבע שאין לא היה רווחים. תפטרו אותי מכל הריבית. לא רק מכל הריבית, גם חצי מהסכום של הלוואה הוא פטור. הרי אמרנו, זה לא כולו הלוואה.
כשאני מביאתי בבנק 1,000 שקל, 500 זה הלוואה, 500 זה פיקדון, זה שייך לבנק. אז גם את זה הבנק הפסיד. גם את זה הוא הפסיד. הלך, הפסיד הפסיד. אז הבנק בא וטען, שמה זה יותר עסקה, זה עניין דתי, זה לא עניין חוקי בכלל, זה לא משפטי, ואז הכניסו לחוק את היותר עסקה, זה יהיה חוקי. שאין דבר כזה ש... אין זה חוקי, אין זה פתור. לא יודע מה איך נגמר הסיפור הזה, אבל בעיקרון, אין זה חוקי. היום אדם שישבע באמת שבועה חמורה בספר תורה שהוא לא הרוויח, הוא פתור. הבנק לא יוכל להגיד מה זה, יש פה יותר עסקה, חתם יותר עסקה, אם אני נשבע, אני פתור. לכן לעשות יותר עסקה עם יהודי שחשוד על השבועה, יש אדם, סבור שבועה זה שום דבר. נשבע על השקר, כולם מכירים אותו, שזה אדם שהמילה שלו זה לא מילה. אדם כזה בא לקנות אצלי בחנות, חפץ והקפה, לא יעזור שיש לי יותר עסקה ויש לו עסק. כי מה השבועה? איזה שבועה? אפילו אם יוצא לי שבעה, אסור להשביע אותו. אדם שחשוד על השבועה, אסור להשביע אותו. אז זה לא תופס. העסקה היא עניין אמיתי. אנחנו לוקחים כסף מהבנק, אני מתכנן להשקיע את זה בעסקים שלי, לא דווקא את הכסף הזה, אבל יש לי עסק כנגד הסכום הזה, אני משקיע אותו בעסקים שלי, העסק שלי נושא רווחים, והנה, הסכום שאני אתן ריבית זה לא ריבית, זה בסך כל הרווחים שיצאו לי מהעסק. איסור גמור. לפני כחודש אמרתי לאבי, שמרתי איזה כמה שיעור, אמר לי, כן, אני גם כן ברבים דורש את זה, שאנשים לא יודעים דבר כזה. אדם, אני, אברת, אין לי שום עצר, כלום. אז היום הבנק עשה בשביל האנשים האלה, דבר חדש הבנק עשה, שאדם יכול להגיד, אני לא רוצה בכלל אשראי. אני רק, מה שיש בבנק, אין כסף, תחזיר את הצ'ק. גם בנק יש איזה אפשרות. אומרים לך מראש, כמה אתה רוצה להיות באשראי? כמה שאתה לא רוצה בכלל הזה? אין בכלל. משכנתא זה עסק. משכנתא זה עסק. שם באמת זה עסק. שם באמת... דירה זה דבר רווחי מאוד. כל השערים הגדולים יש להם הרבה נכסים. הנכסים האלה זה נכסים שעולים. אין לך מי אחד שקנה דירה במנואל, ושם כל המחירים ירדו, זה שום דבר. מה עסק? עסק שירד, לא עסק שעולה. אבל אחד קונה דירה בבני ברק, הלוואה מה? הלוואה מהבנק? עוד פעם, אתה משקיע את כל הכסף הזה בשיפוץ של הבית. הבית עכשיו אתה משפץ אותו, הוא נהיה שווה פי עוד הרבה יותר. השקעת 5,000 דולר בבית, נהיה שווה עוד 15,000. ככה זה הולך. אתה משקיע 5,000, עכשיו הערך שלו עלה בעוד 15,000. זה רווח טוב. אז מה העניין? אם יש לך עסק, יש לך חנות, עושה תרווחים, וזה טוב. סוג אמור, ואתה לווה כסף, נו, מה זה התוספת הזאת, מאיפה זה? זה ריבית. אתה נותן ריבית. הכל העסקה מבוססת על זה שזה לא ריבית. אני משקיע את הכסף הזה בעסק שיש לי, והנה העסק שלי נשא רווחים, הרווחים האלה אנחנו שותפים חצי, חצי בחצי, אז הנה, 2%, אתה נותן לי, נותן לך 2%. מה הבנה שיש להם, שאני לא רוצה מדע מהבנק, אבל יש להם מוזגר? מינוס בבנק? מינוס זה הלוואה, מינוס זה הלוואה. אז צריך לבוא לבנק ולהגיד, האברכים, בדרך כלל מי שנזהר בישורי ריבית, האברכים שנזהו ריבית, כולם נזהרים מיד, שמים לעצמם שאין להם עוברדת, ברוך השם, אין להם עוברדת. מסתדרים. האברכים, מי שיודע את ההלכה הזאת, הוא נזהר, וברוך השם, בורא עולם מסדר לו בהיתר, בהיתר ולא באיסור. אז מה עושים במקרים כזה, הולכים לבנק ולא אומרים לו? לא אוכלים. אומרים לבנק, לא אוכלים בבנק הבא, כך נגמר. כך נגמר, לא מבנק. יותר מ-5,000 שקל, 7,000 שקל. לא אוכלים. אז מאיפה הוא מחזיר לבנק? מה פה שיקח הלוואה? מאיפה הוא מחזיר את זה? הוא מתגלגל עם הבנק. אתה מבנק, ככה עם מגמח, אם יותר טוב. אז תגלגל עם מגמח, לא עם בנק. מגמח, הוא לוקח ריבית. תגלגל, מגמח. אם הוא הלווה מהבנק, הוא מפקיד חלק בבנק. משהו יקרה, חלק בבנק, לא אוכלים. זה שזה שזה בום פקן, אתה אומר. כן, אבל לא יכול להיות. הדבר הזה אסור משום איסור... אני שואל, יקבל את זה לבוא שיותר טוב? זה מותר לקבל את הדבר, זה לא אסור. אבל לבוא ולתת לבנק את הריבית, את התוספת, זה אסור. זה אסור, אסור. כן. נגמור... אדם שיש לו גם חשבון בנק, הוא אומר, לכאורה יש לי פה עסק, הנה, עסק הנושא רווחים, יש לי חשבון כאן, שהוא מדי פעם גודל, לאט לאט הוא גודל. החשבון, העסק שנושא רווחים, צריך להיות רווחים כאלה שאותם אתה נותן בריבית.
למה לא יודעים שיש לי רווחים של שקל בחודש, ואני נותן ריבית שתי שקל. כי מה זאת אומרת? מאיפה אתה נותן שתי שקל? העסק שלך, הרווחים שלו זה רק שקל. מאיפה פתאום אתה נותן רווחים של שתי שקל? אז צריך להיות שהרווחים שיש מהחשבון שיש בבנק זה פי שתיים מהריבית שהוא נותן. האם זה פי שתיים? אני אומר, חצי לי, חצי לך. וגם זה יעזור לו רק כלפי הבנק, לא כלפי מישהו אחר, מכיוון שהבנק, אחד החוקים, הכללים של הבנק זה שאדם לא יכול להעביר את החשבון, יש לו חשבון בנק, הוא לא יכול למכור את זה למישהו אחר. אני אבוא מישהו אחר עם פתק, רשום, הנה הוא מכר לי את החשבון שלו, אין דבר כזה. כשיבוא בעל החשבון, יראה לי, יקבל את זה. זה לא ניתן לסחר חליפי. אז לכן אתה לא תוכל לעשות את זה אם עכשיו אתה בא לקנות איזה חפץ בחנות בתשלומים, אתה אומר יש לי יותר עסקה, בוא נעשה את היותר עסקה, אבל אין לך עסק. יש לך חשבון פקם, ואתה לא יכול לקנות את זה למוכר הזה. מה לעשות עם הבנק? אדם שכבר לבא בריבית. ולא היה לו עסק. היותר עסקה לא תפס. אז מה לעשות? אמרו את זה בדבר ראשון, לא על בנק, איזה בנק. יש רווה ומלווה, שאל אותי יהודי. יהודי שהיה ירושה, תחומה כסף גדולים מאוד, מאות אלפי דולר. שירשו הבנים. הבנים לא רצו שיהיה רשום על שמם בבנק, בחשבון, יהיה כתוב את ה... כל כך הרבה כסף יש להם בחשבון, לא יודע בדיוק מה הכנסה, וזה, לא רוצים שיהיה שמם. אמרו לחתן, תראה, תעשה טובה, כל הכסף מכניסים לחשבון שלך. אתה אין לך כלום, אתה חזן, אין לך כלום בירושה, אבל תעשה טובה, תרשום את הכל על שמך. ואתה יכול להשתמש בכסף. תקנה, תמכור, תעשה מה שאתה רוצה, אבל זה רשום על שמך. הביאו לו את כל הכסף, שמו את כל הכסף בחשבון שלו. עכשיו הוא משתמש בכסף. עכשיו הוא שמע את השיעור, אמר לי, תראה, אני עד עכשיו תכננתי, עוד כמה שנים נגיד, אם יבואו יצאו את הכסף, אני אתן להם את כל הכסף, בצירוף, כל הרווחים שהכסף הזה גדל. הכסף לא נשאר במקום, הוא גודל. בבנק יש לך שם רווחים. אז אני תכננתי להחזיר להם את הכל. אבל כל זה טוב בינך לבין הבנק, אתה מקבל את הרווחים. הבנק עשה איתך יותר עסקה, הוא יש לו הרבה עסקים, הוא נותן לך את הרווחים. ואתה עם הגיסים לא עשית יותר עסקה. הוא לבא מהם בלי שום ריבית. זה בעצם הוא התנה לתת להם ריבית, בלי שום יותר עסקה. הוא משתמש בכסף, הוא קיבל את ההלוואה, הוא לא צריך להזריר להם את זה, לא מתנה נתנו לו. שם את זה עצמו בחשבון והוא יכול להשתמש, בחשבון שלו, הוא משתמש, זה נקרא הלוואה. מה זה הלוואה? הוא לא ביקש את זה. הם מרצונם הטוב, באו ונתנו לו, והוא כסכים, זה לא מתנה. הוא צריך להזריר להם את זה. גם אם הוא לא ביקש, אני באתי אליך, תעשה דבר, קח הלוואה. זה לא הלוואה. זה לא הלוואה. זה הלוואה. ככה אתה לא הלוואה. איך? אבל אתה יכול להשתמש בו. זה אחרי שמחה, תעשה את מה שאתה רוצה. אתה לא נתן לי את זה. בשבילי, אתה לא נתן לי. אלא מה? לא למתנה, בהלוואה. אתה מתי יכול להשתמש בכסף. שאלה לא משהו חוסר, אם יחזיר לא חוסר. לא. רק הלוואה. הוא הלוואה בכסף. אחרי שהוא יחזיר את הכל. כל המטרה היא עושה להם טובה. כדי שלא יהיה רשום על שמה, הוא קיבל את כל הכסף הזה. תיקח להם אז הוא תכנן להחזיר להם את הרווחים, הוא לא תכנן לקחת את עצמו. הבעיה שהוא לא עשה איתם יותר עסקה, עכשיו הוא אמר, אז הוא אומר, טוב אני אתן להם מתנה. זה היה זו, אסור. הריבית אסורה גם כשהלווה נותן מתנה, אפילו להגיד נפרש, אני נותן לזה מתנה גמורה. זה לא יעזור, זה התורה עזרה. אם הוא שום בעיה. יפה, הוא עכשיו קיבל מיליון, מיליון ומיליון וחצי. הוא החזיר להם את המיליון, ואומר להם, אני עכשיו רוצה לתת לכם חצי מיליון, זאת מתנה, משפחה. אז זה הזכרנו מי זה משפחה, בלי קשר, חצי מיליון, סתם אתה נותן לנו. אז לא סתם, למה אתה נותן לנו חצי? בגלל ההלוואה, פתאום אתה נהיה תלה, אתה נותן לנו חצי מיליון. תביא לי, אני לא נהיה מוכן לקבל. או, בגלל שהוא מרגיש, היה לי הלוואה, וזה, קראת טוב, זה נקרא. זה כל הלוואה זה ככה. הלוואת לי 10,000 דולר, עשיתי מזה 20, אני בא לך, לתת לך מתנה, תוספת, עוד איזה כמה שקלים. אז זה עשו. כל מקום שהיה פה הלוואה, ואתה רוצה להוסיף לו, אז זה עשו. אז מה לעשות? אז ביבי יום החלק א' את תשובה בעניין הזה, יהודי שלווה בריבית, תחזר בתשובה. ונדע לו שהוא עשה איסור. עכשיו, הוא רוצה לפצות את המלווה. לא נעים לו. תקמו הריבית וזה, פתאום אומר, שמע, אסור לתת. אז אמר, ואמר, שמע, זה לא יפה. אתה כבר 5 שנים אצלך כסף, תכננתי להרוויח ממך משהו, בסוף אתה מציא אותי עם תחום ההלוואה.
קיבלת מזרה שקלים, הערך השקל ירד, אתה נותן יקצת סכום, כמו שהיה, בלי שום תוספת. אפילו תמוד למדד נצור, תמוד על הדולר נצור, עשו כלום. מה שלבית את הקרן תחזיר. אז הוא כותב את המצע. מי שמצע שפתרון הוא, שיעשו הלוואה חדשה. הלוואה חדשה. מה שהיה היה, קח את הכסף חזרה, את ההלוואה, מה שהבאת לי, קח את חזרה בלי ריבית. בלי ריבית. בוא נעשה עכשיו דבר חדש. נגמר ההלוואה הקודמת, גמרנו, עכשיו בוא נעשה הלוואה חדשה. אבל הלוואה חדשה נעשה אותה עם יותר עסקה. אז כיותר עסקה חדש, בדרך כלל עושים יותר עסקה, 2%, 3%, עוד תחתוב, 5%. עוד שנה, שנתיים, נוסף אתה תגיע לכל הסכום שהיה, אם זה היה מעט. אבל בסופו של דבר אני לא הבאתי להם משהו מתנה, עשינו עסקה חדשה, באמת, בעסקה החדשה עשינו דברים יותר גדולים. זה מותר. אבל לתת לו בפועל משהו מתנה, בעסקה החדשה, אז אני אומר, זה מותר. אבל כשאני בא בפורש, זאת אומרת, תשמע, זה יותר על ההלוואה, בגלל שאני נהניתי מהכסף, השתמשתי בו כל השנים, זה עשו. אתה שואל, הרי יותר עסקה, הוא עושה כך אחוז יותר גדול בגלל ההלוואה הקודמת. זה שאלה אחת, מאוד התקשיתי בזה, מאוד התקשיתי בזה. אז... שאלתי את זה, אתמול הלכתי שאלתי מתחן גדול, מה את השאלה הזאת, מאוד התקשיתי בזה. הוא הסביר, למעשה, ברגע שנודע לו שהריבית אסורה, ברגע זה, שהוא החליט, הוא לא נותן ריבית, ההלוואה בטלה. זה מקס טעות כל ההלוואה הזאת. המלווה אומרת, תשמע, אני לא הבאתי לך סתם בחינם, אני הבאתי לך, תכננתי לקבל רווחים, אתה פתאום אומר, לא תתן רווחים, תחזיר את כל הכסף מיד. אולי אני לא תחכה לי עכשיו עוד חודש שלושה, לא, לא, לא. אני הבאתי לך על דעת שיש ריבית. אתה פתאום מחליט שאין ריבית, אז תביא את כל הכסף מיד חזרה. כל ההלוואה הראשונה התברר לנפה שהיא טעות. לא היה פה הלוואה בכלל, הכל טעות. גם בין האחים האלה לגיס, לחתן. הם נתנו לו את הכסף, לא בשביל לקבל אותו כמו שהוא, תכננו לקבל רווחים. פתאום אומר להם, אין רווחים, אז הכל טעות. תחזיר את כל הכסף מיד. אבל אני מבקש לנו עוד פעם הלוואה, הוא לא יתן לו 5%, הוא יתן לו רק 2%. אבל כאן הוא יותן לו 5% עבור הטובה שעשו. עבור הטובה שעשו הוא יותן לו 5%. ובכל אופן, זה לא עבור הלוואה, כי הלוואה הקודמת היא הייתה מקר טעות, היה לבטל. אם המשפחה הזאת, לפני שנותנו את הכסף, עושים יותר כסף. נפלא, כן. הוא עושה עם הבנק יותר עסקה. נפלא. אז הוא מחזיר להם את זה הרבה. זה שום בעיה. תעשה כל אחד עם השני יותר עסקה, בבקשה. תן להיות 3%, 5%, 10%. זה לא שאני עושה מבנתי לא יותר עסקה. זה טוב, ימנתי יותר עסקה. אבל כשאתה לווה, אם אין לך... אין לך עסק. כשאין עסק, עסקה פירושה, אני משקיע את הכסף הזה בעסקה. משקיע במשפחה. זה השאלה אם זה עסקה, המשפחה לא גדלת. הכסף לא נהיה יותר גדול. אם אתה שם במשפחה 10, נהיה 20, זאת אומרת... שבוודאי מפסיד כסף, כמו מכונית, מכונית זה רק מפסיד כסף, זה לא מרוויח כלום, מכונית לא עולה. אין מצב לקנות את זה בתשלומים? אין לו עסק, אין לו שום עסק. עסק זה עסק. כשהוא בא לקנות רכב, יבוא למוכר להגיד, תשמע אדוני, אם אין מחירון, אם יש מחירון כתוב על המכונית וכדומה, אז גם זה אי אפשר. אבל אם אין מחירון, אתה מגיע לחנות, מגיע לקנות המכונית, לא כתוב שום דבר. אין, כתוב על יש ספר מחירון שהוא סטנדרטי, אבל כשמגיעים ל... איפה הספר נמצא? אפשר, כל אחד יכול לראות... אבל כשמגיעים למוכר, אז כשמגיעים למוכר, אז כשמגיעים למוכר, המחירון הוא נקודת ההתחלה. מה ההתחלה? למינימום או למקסימום? אז זה הולך. מקסימום. מקסימום. אחרי זה ירדים. יותר אז מה שכתוב במחירון, אתה יכול לתת לו בתשומים. מה שכתוב במחירון, אתה יכול לתת לו בתשומים. תן לי את זה בעשרת תשומים, במחיר הזה ועד זה שכתוב במחירון. אתה רוצה להוריד אותו לפחות מזה לתשלומים, גם זה מותר, ודאי, אבל לא יותר. אתה לא יכול לתת יותר ממה שכתוב במחירון. מחירון, כאילו זה נקרא המחיר. עכשיו אתה נותן יותר, זה אסור. אם אתה נותן את זה בתשלומים לפחות מזה, בבקשה. לא מאוד, אין פה ריבית, ריבית הכוונה יותר. רגע, אבל עכשיו אני, האוטו שלי, האוטו המחירון עשרים האלה. אני השקעתי באוטו, אני לא רוצה שמה, אני רוצה אוטו ב-25, אתה רוצה בפני, אתה לא רוצה בפני, אני רוצה. נכון, בבקשה. מצוין. אני אומר לפי המחירון, הוא רוצה בתשלומים. הוא רוצה למכור, לקנות בתשלומים. אתה רוצה למכור, תמכור בבקשה, למכור אותו ב-25 תמיד. אבל אם אתה רוצה להגיד לו, תראה, אם אתה קונה בתשלומים, תן לי 30,
זה לא תוכל. להגיד לו את שני המחירים, אני רוצה מזומן 25, בתשלומים 30, לפרש את שני המחירים זה אסור. האפשרות היא רק אם הוא יודע מחיר אחד. בתשלומים זה מותר. כשאין שני המחירים, כשאני אומר, הוא רוצה לקנות רק בתשלומים, אין לו כסף מזומן. אז הוא אומר, אני קונה במחיר של המחירון, או פחות מזה, אבל לא יותר. ברגע שהוא קונה ביותר, אז הנה יש פה מחיר למזומן, אתה קונה ביותר, זה נראה כבר ריבית. רגע, אם הוא אומר, אם אנחנו הולכים אליו, אני אומר, מחיר מחירון, 20,000. אני נותן לך את זה מזומן 18. עכשיו אני כבר לא יכול לתת לו 20 בתשלומים? אחי, אם הוא הסכים מזומן 18, אתה לא תוכל לתת את זה בעצם. אם הוא הסכים 18, בסדר, מזומן, הוא הסכים, בסדר, תן לי ב-20 בתשלומים, זה כבר לא תוכל. כתוב בפוסקים, אפילו אם יש מחירון בשוק, כולם מוכרים את הדבר הזה ב-10, כולם מוכרים ב-10. עכשיו הוא בא אמר לך, תשמע, אני מוכר לך את זה ב-8, אני צריך לקחת את זה דחוף, קח את זה ב-8. אתה רצה את השומעים, תביא ב-10. כולם מוכרים ב-10 מזומן. הוא מוכר ב-8 מזומן, אבל ב-10 בתשומעים גם זה 10. כי אצלך בפועל, בחנות שלך, כמה זה עולה מזומן? 8. ב-10 בתשומעים, עוד פעם זה עבור המתנה. הוא רק שמע אותו, הוא לא רצה להסגור איתו על 8. אם הוא עוד לא סגר, נכון, משהו אחר. לא, הוא רק שומע. אני שואל, תגיד מה אתה רוצה, 8 זה משהו, אבל אם הוא החליט, כן, 18 אני מוכן. הרב, ביטוח לאומי, מי שחייב לתת למשל 2,000-3,000 שקל, אז אומרים לו, תשלם את זה במזומן, תשלם את המחיר, תשלם את התשלומים, יש ריבית, ויש להם יותר עסקה. על מה הם מסתמכים? מי שחייב כסף לביטוח לאומי, על מה הם מסתמכים? עוד, מי שנותן מזומן, מי שחייב לביטוח לאומי, כסף, תשלם מזומן, תשלם 2,000 שקל, אתה רוצה אני חושב שביטוח לאומי אצלם כל אדם חייב לתת ביטוח לאומי, נכון? זה לא דבר שנתון לאיזשהו... לא, זה גם בעירייה, לא חשוב, כן. ארנונה, טוב. יש דברים, הדברים האלה זה לא חוב שנוצר מכוח שקיבלתי איזה משהו. החוב הזה זה כמו מס. מס הממשלה כתבה עליי, הממשלה נתנה, אבל זה לא תולי ברצון שלי. אני אומר, אל תתנו לי את השירותים. לא רוצה את השירותים שלכם, לא רוצה את הטובות, אני לא רוצה לתת את זה. לא עזור לך. זה מס הממשלה כתבה עליך. שהממשלה אמרת, מי שמשלם תמ"ת ביום א' כסלו, שלם 1,000. מי שייתן ביום ט"ו כסלו, שלם 1,500. אז זה לא ריבית. הממשלה כותבת איזה מס לתת בכל, זה לא חוב שלוויתי משהו מה... קיבלתי איזה שירותים. חברת חשמל, זה נכון. חברת חשמל, חברת גז, חברת טלפון. כל הדברים האלה, קיבלת שירותים, קיבלת טלפון, קיבלת גז, קיבלת חשמל, נו, מה עכשיו? עכשיו פתאום אתה משלם יותר, אם אחר אתה תשלום. זה באמת ריבית, ויש להם יותר עסקה. חברת החשמל, חברת הבזק, חברת ה... איך? אם אתה יש לך עסק, זה מועיל. כשיש לך עסק, כשיש לך עסק מסוים, אתה לקחת הרבה חשמל. כן, אבל אפילו של החשמל, לא חייב להיות שהכסף הזה, עם הכסף הזה ארתי קניתי את העסק. אפילו אם אני לוקח את הכסף הזה ואני אוכל איתו, אבל יש לי עסק. אז בנוסח של היתר עסקה כתוב, שאני מקנה לבנק או למי שמלווה לי, כנגד זה בעסק שלי. יש לי חנות, הביתי את הכסף הזה בשביל משהו אחר, אבל את הכסף הזה כנגד זה אני מקנה לבנק את הסכום הזה בעסק שלי, זה כבר טוב. שכיר שובה, שכיר. שכיר שאין לו שום עסק. אז אסור להיות בפיגור, זה כבר חשמל. אסור להשקעת. אם יש דירה במקום כזה שמת, סביר שהיא תעלה, מקום סביר איפה דירה במנואל, לא, דירה בבני ברק, כן, תלוי לפי העניין. אז לא לפגע, לעשות הוראת קבע, לעשות, לשלם בזמן. מה זה קשור לדירה? לא מעלה ולא נורים את הערב של הדירה. אם יש לי דירה ריבית? לא, באמת, איפה ריבית? אני צריך, יש לי דירה. אז איפה הריבית? אבל חברת השמל זה ריבית? אבל הם משלמים לי בתשלומים, זה משלם לי יותר. אם אתה אומר שבתשלומים זה יהיה יותר, אז זה לא טוב בתשלומים, משלם לי מזומן. אז תשלום בתשלומים. אם אומרים לך שמזומן זה ככה, תשלומים זה ככה, זה אסור. לא, אבל אסור, סליחה, אולי יש לו דירה. אם יש לך... יש לו דירה, הוא משלם משכנתה, אז למה הוא הגיע למצב שצריך לשלם קרדיט, תשלומים? אם יש לך דירה כזאת, שבמקום כזה שהוא יכול לעלות, במקום כזה שיש פה, זה נקרא עסק, מה שנקרא, אז יש לך עסק. הדירה, הדירה זה עסק. לא משנה מה, אם יש לך דירה כזאת שהיא במקום, אם יש לך דירה שהיא נושאת, יכול להיות שהיא תעלה פה במקום כזה שהוא רווחי, אז נכון? יש לך את זה? לא, מבחינת המחיר של הדירות. היום אתה רוצה למכור את הדירה. קניתי את זה לפני שנתיים, עלה לי 200,000.
היום אני רוצה למכור אותה, אז היא נהיה 220. מה קרה? מחירי הדירות, עלו. אז בבנק, כל אחד שלו דירה, אדם שיש לו דירה... אדם, זה לא נכונה. אדם שיש לו דירה במקום כזה שהיא רווחית, במקום כזה שמחירי הדירות יכולים להעלות וכדומה, דבר כזה שהוא מקום רווחי, אז יש לה רצק, הדירה. דירה זה דבר רווחי. דירה, בכל מקום, דירה, בכל מקום. אם אתה מזכיר דירה, נכון, אם אתה מזכיר, אבל אם אתה גר שם, אז מה... אבל למעשה אין לי רווחים. אם אני גר בדירה, מה הרווח? אבל צריך להיות שהעסק, אני השקעתי עכשיו בדירה, איזה רווח יצא? אני גר בדירה, אבל לא נכנס לך לכיס של 500. אתה נמנה, לא הפסדת. זה מניעת הפסד, זה לא רווח. מעשה כספים אתה נותן מזה? מעשה כספים אתה נותן מזה שלא שילמת שכירות החודש? לא, למה? הרי בכל הרווחים אתה נותן מעשה כספים, זה לא, אתה, זה לא רווח, לא הפסדתי. אבל אין לי רווח מזומן, לא נכנסתי לחשבון אוציאס. לא, הפסדתי, נכון. אדם שהיה יום אחד חולה, הוא לא צריך... חסכתי, זה נקרא מניעת הפסד, זה לא רווח. רווח פירושו קיבלתי עוד. אדם שיש לו דירה באמת במקום כזה ש... אבל מה שצריך להיזהר זה לפעמים שידוע שמחירי הדירות כעת בעונה הזאת נגיד הם יציבים. כעת לא עולים, כעת אין, לא כדאי כעת לקנות דירה. אז אתה נגיד גביר שקונה משקיע בנכסים, כעת אולי יקנה במקום הטבע הזה. זה לא מקום רווחי. איזה מקום? שזה רווחי? תלו לפי העניין. אם אני אקרא את פיסון צריך לשקע, בסדר? אתה אומר לך... אדם שיש לו צ'ק, הוא צריך כסף מזומן. מה הוא עושה עם צ'קים? צ'קים אתה לא יכול עם זה, אתה צריך לכסף מזומן לשלם. אז הוא בא למישהו, אומר, תשמע, יש לי פה צ'ק, 3,000 שקל, קח אותו אליך, פה אפילו לא דחות, אפילו צ'ק לא דחות, צ'ק להיום. אני אין לי כוח בכלל ללכת לבנק ולהתעסק עם זה, קח אותו, תן לי 2,900. תן לי פחות מהסכום שכתוב בצ'ק. למעשה מה שקרה פה, זה בזמננו מקובל שאחד שנתן צ'ק. אחרי זה, הוא הלך לבנק, הכניס את החשבון, אין כיסוי. מה הוא יעשה? אין כיסוי לצ'ק. מה יקרה? יעזור אליך. לא יעשית, הוא לא יעשית דבר. יבוא אליך, יגיד לך, שמע, אדוני, זה לא זה. לא, יש כיסוי שמשלם כאילו חזר לצ'ק. לא, הוא יבוא אליך, תשלם לי גם על הרצח של הצ'ק, הכל, הוא מתקבל מחד את הכל. אין לך חכמות. אז זה נקרא שזה באחריות המוכר, באחריותך. הצ'ק לא עבר לרשותו, זה לא נקנה לו. יוצא שבעצם אתה קיבלת פה הלוואה, הוא הלווה לך 2,900, מה הבאת לו תמורה? זה פתק, תלך לבנק, תיקח 3,000. זה נקרא, בא בריבית. אתה להביא את 2,900, ואתה אומר לו, קח את הפתק הזה, ותיקח 3,000. גם צ'ק מזומן, אבל הוא לא קיבל אותו. הוא ילך עוד שבוע, עוד מחר, מחרתיים, עוד שעה, עוד 5 דקות. הוא עוד 5 דקות. ילך לבנק, ייקח מה שכן אפשר, שלא שכר צריכה. זה נכון, איזה דבר כזה שכר צריכה. תראה, אני לא רוצה לתרוח לך את הבנק, אתה תרוח לשני, אבל זה לא לפי אחוזים. שכר צריכה זה משהו אמיתי, תראה. 10 שקלים, 50 שקל, לא יודע כמה משלמים למישהו שאלך בשביל לבנק. זה שכר צריכה זה אמיתי. אבל לשלם, לקבל פחות עבור הצ'ק, כיוון שהיום המקובל הוא שהאחריות היא על הנותן, זה אסור. הדבר הזה מותר באופן כזה שיגיד במפורש, שהאחריות עליך. אתה רוצה, קח את הצ'ק של 3,000, אבל אם אין כיסוי, איזה שפע, לא בעיה שלי. אז לכן אני אומר, לכן למעשה, אין אפשרות לתת צ'קים לפחות, אלא אם כן, אם יעשו יותר עסקה, זה פתרון, יעשו יותר עסקה, ויש לו עסק. אם מצד הבנק, נגיד אני אשתחיל, אוקיי? אבל כשאני ניגש לבנק, אומנם לי אין עסק, אבל אי אפשר לקנות את זה באופן כזה שאני הולך כרגע נכנס לעסק עם הבנק. זאת אומרת, אני אומר לבנק, תראה, אני הולך לשים את הכסף שלי אצלך, אתה תסתכל על זה בבורסה, מתוך הרווחים אני רוצה חלק, אני הולך לקבל 3%. להשקיע בבנק זה ודאי מותר. אדם רוצה לשים חשבון בנק, להשקיע בבנק. לבנק ודאי שיש עסקים. יפה. עכשיו, עוד תנאי לזה, זה כשלי אין, אז אתה נותן לי... הלוואה חזרה. ואני אתן לך באותם התנאים לך. אבל מה אתה עושה עם הכסף שאתה מקבל? רק אם משקיע אותו. נו, אז איפה העסקה? עסקה זה עסקה, צריך להיות עסק. חצי הולך, אתה משקיע אותו באיזה עסק. איזה עסק השקעת? אתה אינסטלטור. אין לך שום חנוך, יש לך רק את המכשיר שפותח את הסתימות. נו, מה השקעת את כל הכסף? 10,000 דולר במכשיר שפותח את הסתימות?
מה, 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 מה אתה עושה? מה כבוד אדם בעצם משקיע? הוא נותן לך הלוואה, הוא לא אכפת לו, הוא נותן לך הלוואה, הוא דורש ריבית. זה נקרא, הלוואה בריבית. הוא קדוש שאני יכול לעשות בו עסק, אני לא לוקח 50 שקל, מוציא מי לפעמים 50 שקל, אני מוציא 10,000 שקל, ועד על זה יש לי 10,000 שקל. הבנק לא מעניין אותי מה אני עושה לזה. אני עושה לך 10,000 שקל, מי 10,000 שקל, אפשר לעשות קצת עסקים. אחרי השנה אתה מגיע נותן לו 10,100 11,000. למה זה המאה האלה נותרים? בחברות מה אתה מביא לו את זה? מה זה המאה האלה? איזה עסק? מה לך עסק? אתה אמר, אכלת בזה ירקות. אם באמת השקעת בזה בעסק, אתה אומר, זה לא ריבית, זה הרווחים שאתה מהעסק. איך זה? זה השקעת שזה עכשיו שאני צריך אותה. אתה השקעת את זה בזה עסק? לא השקעת, אכלת בזה ירקות. אותו לא מעניין, הוא לא יודע הלכות בכלל, הוא לא יודע שום דבר. אבל אתה יודע את האמת, אתה בא רוצה לתת את הכסף הזה, אתה נותן ריבית. אם באמת אתה לקחת, יש לך עסק, אתה אומר נכון, העסק שלי הרוויח. גם אם באמת הוא לא הרוויח, כאן נקרה. שהעסק לא הרוויח, אני יודע את האמת, העסק שלי בחודש האחרון, אין קונים, אין רווחים, העסק לא מסקסק. אבל אני אומר, נכון שאני יכול לבוא לבנק ולהתפטר מהריבית, להגיד לו העסק שלי לא הרוויח, אבל אני צריך להישבע. נשבע בספר תורה, תשמע, תעשה טובה, לא רוצה שבועות, זה הכסף הזה מטעם במקום נשבע. אני לא רוצה נשבע, בשביל לא נשבע אני אומר, קח את הכסף. צריך פדיון השבועה, במקום נשבע. אבל כשאני יודע מראש, אני לא מתכונן להתעסק עם זה. אז מה בעצם אני רוצה? אני מתכונן לתת לבנק ריבית? זה דבר שעשו. אם אני לא יודע, אם יהיה כן יש לי עסק, ואני הולך לבנק לעבוד כסף, אני נכנס למינוס או הולך. האם מספיק יותר לעסקה שיש לבנק שאתה לעשות גם כמשתלת? הייתה עסקה של הבנק, אתה חותם הלוואה, זה כלול בזה. בבנק כתוב את העסקה, זה כלול בזה שכל הלוואה שאתה לוקח, כשאתה פותח חשבון בבנק, השם כתוב שכל הלוואה שאתה לובד, זה על פי יותר עסקה. אז זה מצב יותר פשוט כשאני הולך לצ'יינג, לקרוא את הצ'ק. אתה הולך ל? לצ'יינג, לקרוא את הצ'ק, למנשו ממנה, אז הם גם פורטים צ'ק. אז הוא לוקח חוזים, זה פשוט דבר. אז הוא צריך לחתום איתו היתר עסקה, או שמספיק היתר עסקה שלי? לא, לא בטוח, זה היתר עסקה הבנק, מה זה קשור? אתה צריך לעשות יותר עסקה, אין גן יש לו יותר עסקה. אם יש לו יותר עסקה, אתה אומר? יש לו, אם הוא עסק קשה לפה, נכון, אדם שפורט צ'קים, זה העסק שלו. אז בדיוק שהוא צריך לדאוג לעצמו, היתר עסקה, זה אסור. רק עם היתר עסקה, אז הוא צריך לראות, אבל כשכל אדם שבא לפרוט צ'ק, הוא אדם שאפשר לעשות את היתר עסקה. אדם שיש לו עסק, וזה עסק, אז מה עשינו? בסדר, אבל בכל אופן, כשאתה יודע שיש לך עסק ויש לך היתר עסקה, אז זה בסדר. אדם שרוצה בחוץ לארץ, ללוות מהבנק, לקחת מהבנק בחוץ לארץ, זה גוי, בבקשה, אין שום בעיה. בנק זה גוי, אין שום בעיה. אני מתאמן לזה שהבנקים בכל זאת בארץ, הם... בארץ הם לא גויים. מותר לי לתת לו ריבית? לגוי מותר, בבקשה. לגויים? תראה לא עושה לגוי, יהודי. אנחנו לא יכולים להתאמן על הספק שאולי רוב בעלי המניות של הבנקים אולי הם נסחרים בבורסה, הם הבנקים גויים, אנשים לא יהודים ש... בדרך כלל, בדרך כלל בארץ, יש מה שנקרא, אלה שיש להם זכות הצבעה, בדרך כלל הם יהודים, אלה שיש להם מה שנקרא בעלות אמיתית, הם יהודים. חוץ לארץ, בדרך כלל זה הפוך, אבל נכון, אדם שיש לו בחוץ לארץ, צריך לשבור בנק, נכון, שם אין יותר עסקה בבנקים, אלה שגרים בחוץ לארץ. בבקשה, בבקשה, בחוץ לארץ. תקח ממנו הלוואה בריבית. בבקשה, אתה רוצה הלוואה בריבית, תקח לגוי, תקח מגוי בערבי. לא, מי שאתה רוצה כסף. מצווה לתת לו ריבית. לא, לא. איך, אם אתה... לא, מצווה, אם אתה מלווה לגוי, מצווה לקחת ממנו ריבית. המצווה היא לקחת ממנו ריבית. אז גם אתה יכול לתת לו ריבית. אותה, לא, באמת, שאלה. כשזה הפוך, אם יש לי מינוס בחשבון של בנק של גוי... גוי, אתה יכול לתת ריבית, בסדר גמור. מותר לי לשאול. גוי לא יצורים, אני לא אגרות. אתה עושה מה שהוא רוצה. התורה עשרה בעיקר למלווה. עיקר האיסור של ריבי זה למלווה. רק התורה עצרה, יש שני רבי ללווה, הוא מכשיל את המלווה. אבל אם המלווה הזה הוא גוי, הגוי הזה אין לו איסורים, אין לו תורה מסוד. רב, לפי זה, כדאי שכל אחד יצטרך לשבון בבנק גוי. בבקשה, אני מצטרף. לעבור בבנק גוי. אם אדם רוצה לקחת ריבית. כן, רוצה אשראי של 10,000. ואין לו עסק, ואין לו עסק, אז נכון. צריך לשבון בבנק, זה גוי, צריך להגיע לכסף, צריך להגיע לכסף. יש אפשרות. איך?
נכון, אין איסור בזה. הריבית בעצם זה לא הרווח שהוא לא אמיתי. הריבית בעיקרון זה רווח אמיתי. מה זאת אומרת? תביא לך את הכסף שלי. 10 שנים הכסף שחרב אצלך, תביא לי אותו אחרי 10 שנים אותו דבר. מה אם זה כמו שכירות? בעיקרון זה רווח שמגיע לי. הכתורה אמרה, תראה, הכסף שלך הזה הוא לא שלך, הוא שלי. אני בעל עם על הכסף. אני אומר לך, תן אותו עוד בלי ריבית. אם... זה לא, אני תכף, זה קצת דבר בעצם, תכף נגיע לזה. כן, אז אמרנו, לגוי מותר לתת ריבית, מצווה לעבוד בריבית, אין שום בעיה. כן, היום בדרך כלל בעבר. לא, גויים לא צריך. איך, זה הבנקים של ישראל. זה שתי אצלה, כן. לא, זה נכון, כבר חשבתי, עד ש... הבנק, יש פה, פה בספר יש את הנוסח של בנק דיסקונט, בנק זה, בנק זה, בנק זה. זה כל השמות של הבנקים, אבל יש כאן שעברת כל מיני בנק ירושלים, בנק... זה כל השמות של הבנקים פה. מה, מרקני דיסקונט, יש פה כל מיני שמות של בנקים שעשה את העסקה שלהם. שאלו קודם לגבי כסף זר, כמו דולרים. היום כבר דולרים כבר לא שווה להתעסק איתם, שמעתי באחד החיידרים פה, אמרו לתלמידים, תראו, נעשה לכם את ה... על המבצעים וזה, עכשיו זה ילך בפרנק, לא בדולר. יורו, לא יודע מה, הכי טוב. דולרים כבר לא שווה להתעסק איתם. אז יורו נגיד. אדם רוצה ללוות לחברו, יורו. תן לי 1,000, תזרי לי 1,000. שום ריבית, 1,000 ו-1,000. אנחנו עובדים סכום בסכום, לא, לא עושים שום אחוזי ריבית. את ה-1,000 הזה, תן לי את ה-1,000 הזה. מהתורה, אין בזה שום איסור. הוא לא עושה לי שום דבר. לבא 1,000, תזיר 1,000. לא נתן לי יותר. כמו, מהתורה אנחנו אומרים, זה כמו 1,000 שקל. כמו לביתי 1,000, החזרתי 1,000, אותו דבר. זה כל זה מהתורה. אבל חכמים אמרו, יורו זה לא מטבע כמר. לא צריך ללכת לשוויץ, בבקשה, אתה זה יורו. שוויץ, צרפת, איפה שזה נמצא. אה, צרפת זה אירופה. אירופה. בכל אופן, שם נכון, שם זה המטבע. אבל כאן בארץ, הדבר הזה לא מטבע. תבוא למכולת, תשלם לי יורו, אגיד לך, הלך מכאן, מה אני אעשה איתך? אתה קונה קופסת גפורים, או משהו עם יורו, מה אני אעשה עם זה? תגיד לי שקלים, זה לא המטבע השכיר. כל מטבע שהוא לא המטבע השכיר, כמו דולר, כמו יורו, כל המטבעות חוץ, נקראים כמו חפץ, כמו חפצים. לא כמו כסף, זה לא נקרא מטבע. מטבע זה הדבר שהוא השכיר. בזמן הגמרא והפוסקים זה היה מטבע זהב. מטבע זהב זה גם היה דבר שמתמשים איתו, אבל פחות מטבע כסף. המטבע השכיר היה מטבע כסף. מטבע מה שהמקובל בכל החניות, מטבע כסף. מטבע זהב זה היה דבר כזה שכמו היום הדולר, היורו, הסוגי המטבעות האלה. לכן כל המטבעות חוץ נקראים כמו חפצים. אז מה יש? כמו חפצים. אז בוא נראה מה קורה. אני ליבתי לו 1,000 יורו. 1,000 הזה היה שווה 4,000 שקל. בואו נגיד 1,000 דולר, היה שווה 4,000 שקל. עבר. ועד בזמן העבר זה היה שווה 4,000 שקל. עבר 3 חודשים, אני בא עם 1,000 יורו, מחזיר לו את 1,000 יורו. כמו שהביא לי, מחזיר לו אותו. אומר, תראה, הנה 1,000 יורו האלה, בבקשה, ככה זה. התורה אמרנו זה לא אסור, מה שלקחתי לי מחזיר. אחרי אמרו, לא, לך תסתכל עכשיו, כמה עכשיו שווים האלף יורו האלה? מה המחיר שלהם היום? זה כבר נהיה 4,200. המחיר של היורו עלה, אז היום הוא יקר יותר. יפה שאתה קיבלת בעצם 4,000 שקל, ואתה מחזיר 4,200. אפילו שמבחינת החומר, גזרת אותו חומר, קיבלת 1,000 תורות, אתה מחזיר 1,000 תורות, אז איפה כאן הריבית? זה מהתורה. אמרו חכמים, מדי רבנן, גם זה אסור, מכיוון שבדמים, בשווי, בערך, רווחת. גם זה נקרא ריבית. אם זה ירד, אתה יכול לתת לו 1,000 יורו. אבל אם תגיד לו, שמע, אני יודע שירד היורו, זה אני רוצה לפסות אותך. לא, זה ברור. אבל אם אני אומר לך מחצילה, תרצי לי 1,000 יורו, ירד או יעלה, לא משנה. אז כביכול... אז אם ירד, אתה יכול לתת לו. אבל אם עלה, לא תוכל לתת לו. את הירד, זה לא ריבית, בבקשה, רווחת. לא מאוד. אבל ברגע שעלה, אתה להביא את ה-1,000 ששווים 4,000, אתה מחזיר 1,000 ששווים 4,200. אם אתה לוקח את זה בשום אחר, אתה מחזיר אותו בשום אחר. אני מדבר על המקרה הזה, מדבר על המקרה שלקחת מהבן אדם, מחזיר את זה עזר. אז מהתורה זה לא בעיה, כי מה שלהביא, אני מחזיר, זה התורה. אחרי נראה, תסתכל על הערך, על השווי. כמה שווה ה-1,000? כאילו שכאן לקחתי, ולמחורת זה, אחרי חודשיים זה עלה. אותו דבר. זה בעצם אותו דבר, כי ההבדל הוא שסוכר, נכון, בעיקרון זה אותו דבר, אבל אומר הרמה, זה חידוש של הרמה, בהלכות עולם כותב שאפילו שמרן השמיט את ההיתר הזה, ויש כאלה פוסקים שאמרו שזה לא להלכה, ולכן אפשר להקל בזה גם לספרדים, שדבר כזה שבין שכנים לובעים דבר מועט, נגיד שסוכר יעלה, כמה הוא יעלה? עוד שקל?
בין שכנים זה, אנשים לא מקפידים על זה. לכן דבר כזה, שכל איסור זה רבנה, אתה מחזיר, לא מחזיר יותר, או קילו וחצי, מביא איתי קילו מחזיר קילו, והרווח הוא לא גדול, זה בין שכנים לא מקפידים, לכן זה מותר. אבל בפעם כזה, שאמרתי, תרבית $1,000, $10,000, זה כל אחד רואה כמה, עכשיו שדולר יורד, כל אחד רואה כמה שהוא מפסיד. עולה, אז הוא מרוויח. אני רק אגמור את העניין. אז לכן, אדם שלווה, €1,000, $1,000, כל סוג חפץ שלא יהיה. 1,000 עגבניות, עגבניות זה לא מצוי. 1,000 כאילו סוכר. כל אדם שלווה, חפצים, בסכום גדול, לא משהו קטן בין שכנים, אלא לקח חפצים בהלוואה, ואחרי זה הוא רוצה להחזיר את אותו סכום חזרה, הדבר הזה, וזה ריבית, אם יתייקר. אז מה הפתרון? הפתרון הוא אם ללווה, בשעת ההלוואה, כל מקום של הלווה בשעת ההלוואה, היה משהו. מאמין לזה שהוא לווה, לדוגמה, הוא לווה 1,000 קילו סוכר. היה לו קצת גרגירי סוכר כאן, נשאר לו בקוס ככה, או בשקית, כמה גרגירי סוכר. הוא אומר, טיפה אחת, הוא לווה 1,000 בקבוקי יין. יש לו כמה טיפות יין, הבקבוק נשאר לו. יש לו קצת, זה מותר. כל מקום של הלווה היה קצת מאמין לזה, בשעה שהוא לווה, זה מותר לכתחילה, אין איזה שום בעיה. לכן אדם שבא ללוות, אדם שבא ללוות, 1,000 יורו, $1,000, 10,000 יורו, לא משנה איזה סכום, תגיד ללווה, תשמע, יש לך דולר אחד? אם אין לו, תן לו אותה. תן לו אותה, תגיד לו, תשמע, אני מוכר לך דולר אחד, תחרם לי 4 שקלים. זהו, מוכר לך אותו, יש לו כאלה דולר. חסר, אתה רוצה לעשות איתה הלוואה, זה מה? החפצים, הוא לבא חפצים, מחזיר את אותו סכום חפצים. מהתורה אמרנו זה לא ריבית, כי לא עזרתי עוד חפצים, עזרתי את אותו כמות. חי כמותית, 1,000 שטרות של דולר, 1,000 שטרות של דולר אני מחזיר לך. מה שלביתי אני מחזיר, זה מהתורה. חכמים אמרו, אני מסתכל לפי הערך, לפי השווי. השווי של $1,000 האלה היום מתייקר, השווי של $1,000 זה היום מתייקר, זה כבר נקרא שאתה נותן לו יותר. לכן חכמים לא הכירו רק באופן כזה שבשעת ההלוואה היה ללווה משהו, כלשהו, היה לו מאותו אמין, אז זה מותר. לכן בא לך מישהו רוצה ללוות $10,000 או $10,000, תגידו תשמע אדוני, יש לך דולר? יש. אין לו דולר, תגידו תשמע, אני מוכר לך מתוך המאה הזה, מוכר לך אותו. לא, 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 רק נשאר רגע הלוואה. שנייה אחר הלוואה הוא מוזיך את זה חזרה. הוא אתה לא תן כמה דולרים עכשיו. אתה אומר, שמע, קח את זה, הוא יודע מה עושה את ההסדר. קח 100 דולר, מוכר לך אותם, זה עולה 400 שקל, חייב לי 400 שקל. עכשיו, כשיש לך 100 דולר, קח 9,900 דולר בהלוואה. עכשיו, אתה חייב לי 100 דולר, נכון? תחזיר לי אותם חזרה. עכשיו, קח את אותה הלוואה, וגם, נמר החשבון. העיקר שברגע הלוואה, יש לו משהו. מה הסברה בזה? מה ההיגיון? ההיגיון הוא כזה. יש לו עוד דולר אחד. דולר עם יסוד בעיה, כשיש שטר של דולר, המעביר לא מוכן לקבל שטרות של דולר, 1,000 שטרות של דולר. הוא רוצה שטרות של 100. יש הבדלים, לא יודע. אז לכן, צריך להיות שיהיה לו שטר כזה שהמעביר יוכל לשלם אותו חזרה. בוא נגיד שיש לו שטר של 100 דולר, כן? יש לו שטר של 100 דולר לא עובד. עכשיו, הוא רוצה ללוות 100. רק 100. יש לו שטר של 100, הוא רוצה ללוות 100. אני אומר, כשהוא לווה 100, כנגד המאה הזה שהוא לווה, הוא אומר ללווה, תראה, כאילו, זה לא באמת, הכל זה רבנן אמרנו, זה לא מהתורה. התורה זה מותר, מה שהבית אתה מחזיר. רבנן אמרו, אם אתה לווה 100 ויש לך 100, המאה הזה שיש לך, כאילו הקנית אותו למלווה. לוויתי 100, המאה הזה, זרק לך אותו מיד חזר. אז מיד הלווה קיבל חזרת המאה שלו. עכשיו המאה הזה פתאום גדל, נהיה מ-400, נהיה 450, זה המאה שלך, זה לא המאה שלי, אתה כבר קלית אותו. כאילו. עכשיו פעם אחת נתן לעשות את זה, עכשיו פעם אחת נעשה עוד פעם, עוד פעם. אז נקרא לעשות 1,000 פעם, אז בבת אחת אמרו חכמים תעשה את הכל. זה כולה שחכמים הקלו באיסור הזה, שכל כולו דרבנן, התורה אמרנו זה לא בעיה. מה של הבלתי אני מחזיר. חכמים הקלו באופן הזה של, זה נקרא בשביל הפוסים, צאה בצאה. כל הכל שאדם נובע חפצים, או אמרנו מטבעות חוץ, כל הדברים האלה, שזה נקרא כמו רי, כמו חפץ, כך פוסק בהליכות עולם. יש כאלה שאמרו שדולר היום הוא מאוד מאוד מטבע, מאוד מאוד שכיר. יש כאלה שרצו להקל בדולר, אבל הלכות עולם מחמיר בזה שגם דולר נקרא כמו פרי, והיתר ללוות דולר כמו דולר זה רק באופן כזה שאדם יש ללווה משהו בזמן ההלוואה, אז מותר ללוות דולר בדולר. כשאני מציין במדינות אחרות, אז באמת נקרא ההבדל
בין המדע הפנימי למדע החיצוני. כן, בארצות הברית כשפותחים את העיתון לחפש דירה, לא כתוב שם בפרנקים, לא כתוב בשקלים, לא כתוב ביורו, אוקיי? כתוב בדולרים. ואותו דבר באירופה, באנגליה, כל אחד שולל במטבע שלו. במדינת ישראל שהמדע המוכר והקרוב הוא הדולר, שאיתו אנחנו מזכירים דירות, אנחנו מוכרים מכון מזוזות, דירות ומזוזות, אין דבר שלא מסחר היום בדולרים. איפה הדברים הדולרים? זה הסברה להגיד, זה הסברה להגיד, אמרתי, יש פסקים שרצו להגיד שהדולר נקרא מטבע, אבל בלכות עולם מחדיר בזה, מכיוון שראינו בפסקים, בגמרא, שגם בזמנם דינר זהב או מטבע נחושת, הוא נקרא פרי. אפילו שמטבעות נחושת היו מצויות פרוטות, או מושג פרוטה זה מטבע נחושת. מושג דינר זהב זה דבר שהיו משתמשים איתו. אבל לא זה המטבע השכיר ביותר, לא זה הדבר החזק ביותר. המטבע השכיר ביותר זה שקלים. היום הדבר היותר שכיר זה שקלים. לא, הדולר נכון שהוא דבר טוב ונכון, אבל זה לא, לא כל מקום אתה קונה בדולר. שקלים זה בכל מקום. לא, זה פחות. ברגע שהוא פחות, הוא נהיה כמו מטבע זהב, הוא נהיה כמו מטבע נחושת. ואז זה כמו פרי. הדבר היחיד שהוא קובע את המחירים זה השקל. זה המטבע. ברוך אתה הבא, רבי חיים.